אז מה חברים, כאן גיא, ואנחנו בעוד סרטון שהיום אני בתור בן אדם ברובלוקס בקיצור, אני לא, היום לא כזה רוצה ללכת לבית הספר, אז אני עכשיו הולך לבקש מאבא שאני לא אלך לבית הספר. מה זאת התמונה הזאת בדיוק? אני לא יודע, וגם לא נתייחס לזה. כן, שלום. טוב, אבא, האם יש לי חום? אני רוצה לבדוק את זה. כן. אני בודק אם יש לי חום. עכשיו הוא בודק לי פליז, יש לי חום? אני אפילו יכול לעשות. אני כמעט חולה בעצמי. כן. הנה, אני משתעל בשבילך. הכל אני אעשה בשבילך. סתם לא הכל. טוב, מה זה מבקש ממני? להדליק את האורות בחדר שלי. אז יאללה, בוא נעשה את זה. 1, 2, ויש עוד, כן, ויש עוד אחד למעלה. 3. עכשיו בטח יש לי חום, נכון? נכון אבא? נכון. אני שואל אם הוא יכול לבדוק לי את החום, והוא מאוד בסדר, אני בודק. אוקיי, אז כן אבא, כמה יש לי? 7 שעות. טוב, אז כנראה שהוא לא מסכים. טוב, הוא לא מסכים לי, מכיר. עכשיו הוא אומר להדליק, כאילו ככה? כן, כנראה שהם אמרו צריכים להדליק את כל האורות בבית. אין לי בעיה לעשות את זה. טוב אבא, אני מקווה מאוד שחייזה תתן לי שיהיה לי חום. אני מקווה מאוד שחייזה יהיה לי חום. מקווה מאוד. טוב, יש כמה, איזה עוד אורות שכחנו? טוב, רגע, מה זה? מה זה? בתוכנית. אוקיי, זה הבגש. איפה זה האור? הנה, זה המתג. אפשר להדליק פה. עכשיו, הנה. איזה עוד אור לא הדלקנו בבית, כנראה? נכון, נראה לי בחדר של ההורים. לא. גם פה הכל הדלקתי. אז איפה חסר? רגע, את זה לא פתחנו. את האמבטיה. אוקיי, אז יש לנו פה אמבטיה, מסתבר שיש לנו פה אמבטיה. אבא, תבדוק כמה חום יש לי. אני שואל אם הוא יכול לבדוק לי. אתה אמור אומר אוקיי. זה חום. זה כבר חום. טוב, מה עכשיו? לסגור. טוב, בוא נראה קצת החוצה. יש לי בריכה שגם תוכל גם לעזור לי להתחמם, אבל זה לא מה שמבקשים. אז מה כאילו מבקשים ממני? שנייה. זה מה שהם מבקשים. אז טוב, רגע. מה זה אי? זה נכון. טוב, זה מוכן. לשתות את זה כאילו? איך שותים? מה שתיתי? טוב, שתיתי. אז בוא נבדוק מה הם מבקשים ממנו. תאכל ארוחת בוקר ותתרחץ. טוב, אז אני מתרחץ עם כוס ביד. למה לא? עשיתי?
אני מתרחץ, הנה, כמו שאתה ביקשת. ושתיתי גם שוקו, זה לא עוזר בכלום. לא שתיתי, אבל לחצתי. ואיך שתים ארוחת בוקר? איך שותים ארוחת בוקר? נו באמת, איך אני לא יודע, זה אמור להיות כזה קל. פשוט הבעיה שאני לא יודע. לא, תודה. הבעיה שאני לא יודע איך שותים את השוקו במשחק. ככה לא. שנייה. זה לא. טוב, אני לא שותה את השוקו שלי. אין שוקו היום. או שפשוט אפשר גם ללחוץ על זה. אוקיי. הייתי פשוט ללחוץ עם העכבר. אז פשוט... הנה, הצלחתי לשתות, לא משנה. טוב, אז... אבא, אתה יכול לבדוק לי כמה חום יש לי? אוקיי, בסדר. ואיבה. זה גם חום, אבל מלא חום. זה כאילו לא הגיוני. בסדר, אוקיי. טוב, אני צריך עכשיו להחליף בגדים, זה מה שהיה רשום. אני צריך להחליף בגדים, אז בואו נפתח את הארון ונשים את כל הבגדים, איזה כיף. לי דווקא היד רותח עם... הנה, התלבשתי. עכשיו כמה חום יש לי? 40.7. טוב, זה כבר ממש חום. זה נסגור את כל החלונות. סוגרים את כל החלונות. לחדר של ההורים שלי יש רק אחד. נסגור גם פה את החלון. למה לא? ונסגור את כל החלונות. עוד מעט גם אולי גם נסגור את הבגאז' שיהיה עוד יותר. זה אחד. זה אחד. זהו? לא, נשאר עוד מלא. מה זה השטויות האלה? אולי פה יש? לא. רק אומר, אנשים יכולים לפרוץ לנו לבית. לא מלחיץ, אומר. טוב, יש לנו עוד מלא חלונות שאני לא יודע איפה יש אותם בכלל. פה... זאת כנראה אמא שלי שהייתה. קטנה עכשיו. גם את זה, אוקיי. גם את החימומים. שפת 2 כאלה. יש לנו פה, נכון? כן. זה מסתבר שיש לי ועוד קוראים גם בחדר של ההורים שלי. כי אחרי זה תהיה להם יותר, נכון? יש להם אמרתי לכם. אז טוב. נעשה את זה ככה. טוב, תבדוק את החום שלי. והוא לא יודע אם הוא מעוטה. אז זה היה כל היום, מקווה שנהנתם, וביי. שימו לייקס וסאב ותרשמו לערוץ.